מה קורה חלבונים? אני כאן באייקון פיטנס מודיעין. איזה כיף, תודה רבה שבאתם לעוד ולוג פסיכי לגמרי. היום אנחנו הולכים לעשות אתגר מטורף שבו אני מאתגר אתכם להיות נגדי בתרגילים בחדר כושר, ואם תנצחו אותי תקבלו כסף. לטס גו, בואו נתחיל ברגע זה. טוב חברים, ברוכים הבאים לוולוג המדהים. אני פה עם יובל, מלך הקליסטניק של העולם, קליסטניקס של העולם הזה. וזה ירין, אוו שיט, מה זה הדבר הזה? מה אתה? תבוא למצלמה, תעשה אחי ריוחי, לטס גו, תהיה חתיך. הולכים לאתגר אנשים בכל הדברים האלה, יש פה 9 משימות. כל בן אדם שבוחר משימה יכול לזכות ב-50 שקל אם הוא בוחר לנצח אותי או את יובל. זה אומר שהוא בוחר משימה, בוחר בן אדם שיהיה נגדו במשימה הזאת, ואז שולף פה מקופסת הבונוס שלנו עוד משהו שיכול לתת לו או בונוס או משהו נגדו או משהו בשבילי או הפתעה כלשהי. אנחנו נראה את זה, אנחנו נלך עכשיו ברגע זה להתחיל את הטירוף. לטס גו. אנחנו פה עם יונתן, קבלו את יונתן. הוא הולך לבחור עכשיו אחד מהמשימות האלה ולהחליט את מי הוא מאתגר, או אותי או את יובל, ואז לשלוף מהקופסה הכיפית. מלא פעולות יש לך לעשות. קודם כל תבחר במה אתה חזק בו ובמה אתה חושב שאתה יכול לאתגר אותי, ואם אתה מנצח אותי אתה תקבל 50 שקל. הלאה, תן. הוא חוקר, תן לו. הוא במתח. איזה מתח, אין זמן לסוללה, קדימה. רק התחלנו, קדימה יונתן. מה? מקסימום מגבילים. נגד מי? אני מלך העולם, הוא מלך הקליסטניקס. או רילי? אני! בחר אותי בתחרות מקבילים. עכשיו זה הזמן יונתן שאתה שולף מפה כרטיס בונוס. נראה מה יצא לך. מה יצא? צריך להגיד לעשות סאב לערוץ על חזרה שאתה עושה. יש לנו את זה? לטס גו! הלאה, תן, כמה שיותר, תרביץ, הלאה, סאב. אין ברירה, זה מה שקיבלת. הלאה. 3, 4. אתה לא אומר לעשות סאב. אוקיי, 2. הוא אומר? 33, 34, 35, אתה לא אומר! 36! לעשות סאב, חברים, זה הזמן! לעשות סאב. אוי, לא, כמה הוא עושה? 9, 40, יאללה, מספיק! לגמרי שאתה יכול. זה הבן אדם הראשון, חברים. אתם הולכים להתרושש היום. 46? וואו, כן. 46 מקבילים, חברים. וואו, יפה מאוד. טוב, אני לא אומר לעשות סאב. על השעון. תעשו סאב בכל זאת. 4, 6. וואו, כל הכבוד, יונתן. הצלחתי. כל הכבוד לך. מקסימום מקבילים. אין לנו את זה יותר. הלאה, נקסט. יאללה, מי? 3, 2, 1. מי בא? איך קוראים לך? יפת. תקשיבו, יפת נראה לי חזק רצח, הוא עמד שם בצד. התקמפר לנו, הוא רק חיכה לרגע. ואני עייף קצת. אתה בוחר פה משימה, ואז בוחר את מי לאתגר, אותי או את יובל. במשימה הזאת. תבחר, זה הזמן. מתח. אוו, דייו. נגד מי? לא! חברים, מסתבר שאני לא משתתף בסרטון הזה, זה רק שון כרגע. אם הוא ניצח, הוא הכפיל את הסכום! אני גרוע במתח, גרוע רצח. יפת עולה עכשיו למתח אחרי כחצי שעה שנחנו ושתינו מונסטר. זה הזמן שלך, יפת, להוכיח לנו האם אתה יכול לנצח אותי ולזכות ב-100 שקל, לא 50, 100 שקל. בבקשה, מקסימום חזרות מתח. יפת, מתחיל. אוי ואבוי. 24, 25, 26, 27, 28, האם זה נחשב? בוא נראה, אם יישאר, יש לך 29. וואו, יפת. אם זה נחשב 29, תרשמו פה בתגובות, האם זה היה נחשב 28, 29. אני אנסה להגיע לכיוון 30 ולתת לזה פה נוקאוט. מוכן? על השן. על האש בעיניי. אחד, בום, שתיים, שלוש. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146
במכונה! Let's go! יש בונוס, מה יצא? באלוהים, יצא להחליף אליי! זה טוב, זה טוב לי! היום לא יצא לך לעשות שום דבר. אני חלש ברגליים לאחרונה, מתאמן, אבל לא יותר מדי. אתמול עשיתי רגליים. אני פעם מפחיד. אתמול עשיתי רגליים. בוא נעשה רגליים, פשיטה במכונה, let's go. בוא ניתן חוקים לדבר הזה, נשים 60 קילו לשנינו, בלי לטרוק ובלי לזייף או להרים את הטוסי. נוצא פה טכניקה למות. יש לנו את זה? וואו, רוצה לשים שיר! וואלה, שירים לא חשבתי, אבל יאללה, נו. שים איזה קטי פרי, משהו טוב. Why are you gay? האם נפסיד פה עוד 50 שקלים? רק יוגב ידע להגיד לנו. לגש, בלי לטרוק, בלי להרוס את המכונה. אחד. שתיים. כמה אנחנו? זהו! היכולות? סרת! זהו? זהו, מספיק חברים! בוא, אתה פה נראה לי סתם. ילדה כשאתה עומד בצד. הלאה. הלאה, שעד. אחד. שתיים. שש. שבע. שמונה. תשע. שלושים. אחד. שתיים. שלוש. Let's go! ניצחתי. כל הכבוד, כל הכבוד. יאללה, לאתגר הבא. בוא אלינו יוגב. מה קוראים לך? יונתן. יוגב, סתם, יונתן. מה אתה בוחר? אני בוחר מקסימום זמן בטרסאטו. נגד מי? נגד ג'ון. חברים, אני פרשתי, אני כבר הולך הביתה. תודה רבה שבאת. יאללה, להתראות. טוב, הוא ממש אשמח ל-50 שקל, אז מקסימום חזרות בטן סטטית, אבל, אבל, אבל... בואו נראה מה יצא לבא. בונוס. לא זוכר כבר מה יש שם. מינוס 30 שקלים! הבן אדם פה נלחם על 20 שקלים בלבד. שכחתי להביא 20, יש לי 50, אם תוכל לפרוט לי זה יהיה נחמד. האם זה מוריד לך מהמוטיבציה? כן. אוקיי, מוריד לו מהמוטיבציה, אולי יש סיכוי לשון פה לנצח. אולי יש לי סיכוי לקבל 30 שקל ממנו. יש לנו את זה מתחילים בעוד 3, 2, 1, בום, let's go. יאללה, התחלנו חברים. יאללה חברים, קראטה, בטן מברזל. שניהם כרגע נראים יציבים. אנחנו את זה בדקה וחמש שניות. קדימה, קדימה. יאללה, זה בראש, זה בראש. כמה הוא עושה? השיא שלו 12 דקות. מה אתה אומר, יובל? אני אומר, תן כל מה שיש לך, בואו נראה כמה שעון יכול לעשות. אני אומר, אני יורד. אם כולם פה עושים לי סאב לערוץ ברגע זה. אתה בדקה ו-45 שניות. אני עושה 12 דקות בטן סטטי. ביי, ביי, עזוב אותי! מה, שברתי פה PR, חבר'ה, אני לא עשיתי 2 דקות בחיים. כל הכבוד, ואתה מקבל 50, תחזיר לי 30. אהבה, בהזדמנות. הלאה, אתגר הבא, let's go! אני אומר, שון פה בינתיים עשה איזה, לא יודע, 3-4 אתגרים, אני כמו חדש, כיף לי, אני לא עושה כלום, אני סתם משתתף בסרטון ועושה וייבים, אני לא יודע, אני לא יודע. אני סבבה. חר, איך קומך? אסף. אסף יוגב, בוחר לנו עכשיו. מקסימום זמן תלויים. מקסימום זמן תלויים על רטע. מעניין את מי הוא יבחר, מעניין. הבא בתור לא בוחר אותך, אני לא משחק. הבא בתור זה אני, חבר'ה, אין פה ברירה. שלוף, שלוף. אם ניצחת, קיבלת גם עוקב. אוקיי, אוקיי. זה אפשר לראות. ניצחת, גם עוקב, גם 50 שקל. סגור. או, די. יאללה, בואו ניתן בראש. וואלה, חברים, אתם לא יודעים, אסף היה מתאמן שלי. שון, בהצלחה. היה מתאמן של יובל, זה משהו ממש טוב בסטריט. תראו איזה רוחב כתפיים. כולי גדול, שמן, בפאמפ ברגליים, יש לי נוזלים ברגליים, שיפילו אותי למטה. אסף פה אתלט מצוין. אסף אתלט מצוין שהולך להרוויח גם עוקב, 50 שקל. בוא נראה, הלאה. כאילו אני פה, אתה פה כזה? מה זה, מתלי המזל שלך? רמאי. טוב, מוכן? 3-4. 1, 2. חכית, רגע, אין לי ידיים, תן מרפק, היית מעולה, אבל וואו, יפה. שיחק אותה פה חברים, תן, אני מבסוט על עצמי מאוד, אני גם לא ציפיתי. הופה, יש לנו יוגב, חבר'ה. בוא, גש, גש. מה קוראים לך? אורי. אורי, זה אורי חברים, והפעם זה נגד יובל. יאללה, נבחר לנו. גילה פה. פיפת, ברכיים במכונה. דווקא את הרגליים הוא שם לי, יאללה. מה יוצא לך? בוא נראה מה יוצא לך. פור של 4 חזרות. פור של 4 חזרות למי? או, ויש לו פור של 4 חזרות. לי זה כאילו לי וזה לא. יש לו פור של 4 חזרות עליך. לא יודע כמה סיכויים יהיה לך פה, אבל בוא ניגש. אבל לא יזרוק ככה. כן, זרקתי, רגע, אני... 30 קילו. מקסימום חזרות, אורי. יש לך את זה? הלאה, קדימה. אורי, 1. 20. וואי, איפה הכי הרבה חזרות עד עכשיו? הוא חוזר הביתה בזחילה. 50! 2! מה זה? הופה, אורי, כשל! 54!
תלה בבקשה מפה. אני כבר צולע עליה בפנים, כי אני יודע שאני אהיה גם צולע עליה בחוץ. שאלתי, יאללה, גש. יאללה. שלוש, תלו, יאללה, כבר קדימה, לא! הוא חזק מדי. שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, אחד, סיום, סיום. ועוד אחד לסיום, סיום. אורי, היית מעולה. אבל יובל פה חזק ביותר, מסתבר ברגליים. ותצלה לנו מפה בבקשה לאתגר הבא, let's go. פס אותנו בלחיצת חזה, איך קוראים לך? עומר, רוצה את הלחיצת חזה נגד יובל. עכשיו תן לנו אחת קטנה, יובל אתה תנוח עד אז? כן, כן. זכית בפור של שתי חזרות. קודם היה לך פור עליו, שכחנו מזה. יכלת לעשות 50. לחיצת חזה, let's go. יופי, אחרי שפרמו אותי עם הרגליים, הגיע הזמן לחזה קצת פלג ופליון. חבר'ה, אפילו שאתמול עשיתי מקבילים על טבעות עם משקל, אז בואו נראה איך ילך ואני קצת תפוס. אבל let's go. אתה מעווה, גש. let's go, חי. let's go. 24, קדימה, לא לעצור. 6. 26. הלאה, אורי. 27. ויש לך עוד שתיים? יש לו עוד שתיים, זה 28. 28. או, שיט. יאללה, עכשיו אני חברים. עם 30 קילו בקצת חזה, let's go, יובל! בום, אחד. שתיים, איזה נשכניסטני, שלוש. 27, 28, 28, 28, 28, 28, 28, אחלה אורי, נייס. תודה מאוד אורי. לאתגר הבא. מה אתה רוצה לעשות נגדי או נגד יובל? כיפת מרפקים. כיפת מרפקים, אימות, let's go. אין בונוסים, הלאה, בוא נרביץ אותה. מה? אתה בוחר? לך. שיר. איזה בסה. כמה נשכח? כמו תראה, עשרים. איזה יד, יאללה, תן, אחד. תן מאוד, שתיים. 39. מה זה הגב הזה? 40. Background, background. 24, רק כבר, נו. תמשיך 5. יאללה, תודה רבה. 1, 2, 3, תראו איזה גב כועס, מה זה? 9, 40, 2, 3, 4, 5, ביס, 6, 7, 8, 9, 50, זה לגמרי הספוט שלו, חברים. נראה לי שהצלחת, תפסיק את זה. הלאה, אנחנו עושים אתגר, וכולם עושים פלנק, האחרון שנשאר, מביא 50 שקל. יאללה, נו. מוכנים, כולם לרדת למצב פלנק, מתחילים בעוד 3, 2, 1, בום! let's go! 27, 8 שניות עברו, 30 שניות עברו. 2 דקות כמעט. 2 דקות וחצי כמעט. הלאה, עוד יוגב נפל. מאוד, אני אקבל, 90 קילו. 90 קילו על המרפקים. על הלאורית מוסיקים שם. הופה! 10 שניות ל-3 דקות, חבר'ה. האם יהיה פה, הופה, עוד יוגב נפל? לא נורא, לא נורא. אבל הסטופר מר... ויקטור נפל! 90 קילו של מסה, קבעו אותו, כפיים, כפיים כולם. נתת פה פיים, תלדודה. 3 דקות ו-35 שניות. או, יש לנו עוד יוגב שנפל, היוגב הראשי. הופה, עוד יוגב נפל, עשית פה עבודה בפייט מטורף, יוגב, כל הכבוד לך. 4:40 שניות, עוד מעט 5 דקות, חברים. יותר חזקים מצבא חלבונים ברוסיה. אנחנו נשאר פה גם עוד 20 דקות. טוב, שם לו אוזניות, שם לו אוזניות, הוא לא מבטא. שמונה דקות! חבר'ה, 8 דקות! כולם רוצים את ה-50 שקל, וואו, זה מדהים. בוא נבוא לראיין אותו. יוגב, מה אומר? אני דיברתי איתך באינסטגרם, נכון? לא. זה לא אתה. אתה סב לערוץ שלי? אין לי. תקשיב טוב, אני מודד לך עכשיו בפלאפון אם אתה סב לערוץ שלי, אם לא אתה פסול. לא, לא, לא. אוקיי, סבבה, אחרי זה נבדוק. סבבה. יוגב 2, מה אומר? סב לערוץ? כן. אתה לא, אני ארדוף אותך בחלומות, שמעת? יוגב 3, אני נתתי לך פה יופי יופי של... וואי, אתה מזיע של החיים. אתה לא מאמין כמה זמן אתה נמצא פה כבר. 9:15 שניות. אנחנו ב-10 דקות, חברים. דקות!
טוב, תקשיבו, מעכשיו, שתי ידיים על הרצפה. מוכנים? 3, 2, 1, זהו, מי שמרים את היד מפסיד. מי שמרים את היד מפסיד, מי שמרים יד אחת מפסיד. היידה, נתנו להם פה יופי של אתגר, 12 דקות כבר בפנים וחצי, 12:40. יו, כמעט נופל, אבל לא נופל. הוא מרים קצת. תחילה של יורם, 14 דקות, שנייה האחרונה. היידה. הלאה, מי נופל? יש לנו פה את מי, איך קוראים לך? יואב. מי זה זה? יואב. יואב ואסף. יואב וסיגי. יואב. יואב מסיים ב-15 דקות ליואב. ואסף, חברים. אסף, כל הכבוד אסף, יא מלך, כל הכבוד אסף. עשיתי את זה ב-15 דקות, ב-14 שניות, אתה מטורף, מגיע לך כיף, כמו שהבטחתי, זהו, יאללה, ביי, טעם. ואתה עוקב גם, 50 שקל בשבילך.